שלום, אנחנו כעת בדוגמה 5, ובדוגמה 5 מבקשים מאיתנו לפתור את המשוואות הבאות, משוואות ממעלה שנייה. הפעם אנחנו נתרגל את העניין של הוצאת גורם משותף, את השיטה השנייה. ניגש לפתור את הדוגמה. תיקון קטן, לפני שנתחיל לפתור את הדוגמה, רשום פה קטלוג של 1.1, שיעור 1.1, ואנחנו לא נמצאים בשיעור 1.1, אלא בשיעור 1.2. זהו, בואו ניגש לפתור את הדוגמה. אנחנו בדוגמה 5, ובדוגמה הזאת הפעם נפתור משוואה ריבועית על ידי הנושא של הוצאת גורם משותף. הוצאת גורם משותף. כאשר אנחנו צריכים לזכור שאם יש לי A כפול B שווה ל-0, זה אומר או ש-A שווה 0, או ש-B שווה 0. שזאת השיטה השנייה. בואו נראה, בואו נתחיל מסעיף א'. סעיף א', 4 היא x בריבוע ועוד 2x שווה ל-0. אז שמתי פה את הטבלה, שאנחנו, את נוסחת השורשים כבר אפשר לעשות על זה v, כבר תרגלנו את זה מכל הכיוונים. עכשיו אנחנו פה בהוצאת גורם שותף. אז קודם כל, ברור שמדובר במשוואה ממעלה שנייה, כי יש פה x בריבוע, אוקיי? המעלה פה הגבוהה היא 2. עכשיו, אם נוציא גורם שותף 2x, מה יישאר לנו פה? פה יישאר לנו 2x, ומזה יישאר לנו 1. וזה שווה ל-0. עכשיו הגענו לצורה הבסיסית של ה-a כפול b שווה ל-0. כלומר, נגיד שזה a, זה משהו כפול משהו, ונגיד שזה b, אז או שזה שווה ל-0, או ש-2x שווה ל-0, או ש-2x ועוד 1 שווה ל-0. אוקיי? זה הכלל, a כפול b שווה ל-0, זה הגיוני, או שה-a הוא זה שמאפס, או שה-b הוא זה שמאפס. עכשיו נפתור כל אחד מהם בנפרד. אם אני מחלק פה ב-2, אז נקבל x שווה ל-0. אם אני מעביר את האחת אגף, נקבל, כן, זאת משוואה ממעלה הראשונה פה, מעבירים x'ים שמאלה, מספרים ימינה, הדבר הקטן שכזה. ואז נקבל פה 2x שווה מינוס 1, נחלק ב-2, כי אני רוצה להעביר את ה-2 מתחת למינוס 1, ונקבל x שווה מינוס חצי. זהו. אלה הפתרונות, או 0 או מינוס חצי. אז מה סך הכל עשינו פה? הוצאת גורם משותף, ואחרי זה הכלל של a כפול b שווה ל-0. תשימו לב, אם אני רוצה להשתמש בכלל הזה, חייב שיהיה 0 בצד ימין. חייב שיהיה 0. עכשיו, איך אני יודע דווקא שאני לא עושה פה נוסחת שורשים, כי אתם רואים, חסר פה את ה-C. חסר פה את המספר החופשי. אם חסר מספרים וזה רק X'ים, אז מוצאים גורם משותף. זהו, סיימנו את סעיף א', בואו נעבור לסעיף ב', אני מוחק את זה. סעיף ב', X בריבוע שווה ל-3X. אז בואו נדאג ל-0 בימין, כשנוכל להשתמש בכלל שלנו. x בריבוע מינוס 3x שווה ל-0. אז קודם כל אני דואג ל-0 בימין, נוציא גורם משותף x, ואז מפה נשאר x מינוס 3 שווה ל-0. זה היה הוצאת גורם משותף, כן? הוצאת גורם משותף. ובשלב הזה, מה שנעשה זה את הכלל, כלל של a כפול b, שווה ל-0, או ש-a שווה 0, או ש-b שווה 0. אז במקרה שלנו, יש לנו את זה, נכון? כפול זה. אז, או ש-x שווה 0, או ש-x מינוס 3 שווה ל-0. אז, ממשיכים כל אחד מהם בנפרד. אם x שווה ל-0, אין עוד מה לעשות, זה גמור. ואם x מינוס 3 שווה ל-0, זאת משוואה ממעלה ראשונה, נעביר את המספר ימינה. אז x שווה 3. אז קיבלנו או 0 או 3, אלו הם שני הפתרונות. וסעיף ג',
סעיף ג' זה 3x בריבוע מינוס 9x שווה ל-0. אז גם פה, אני מזהה שזאת משוואה למעלה שנייה, שנפטרת על ידי הוצאת גורם משותף, כי הכל פה זה x'ים ואין מספר. אז אני מוציא 3x כגורם משותף, פה נשאר לי x, ופה נשאר לי המינוס 3. וזה שווה ל-0. הגענו לשלב של a כפול b שווה ל-0, או ש-a שווה 0, או ש-b שווה 0. כלומר, במקרה הזה, או ש-3x שווה ל-0, או ש-x מינוס 3 שווה ל-0. נעביר את ה-3 פה אגף, ונקבל x שווה 3. ופה נחלק ב-3, ונקבל x שווה ל-0. אז קיבלנו או 0 או 3. אז סיימנו עם סעיף ג' וסעיף אחרון ד'. אני מוחק את העמוד, נעבור לסעיף ד', תסיימו להעתיק, אני מוחק. סעיף ד' זה x בריבוע מינוס mx שווה ל-0. מה כל כך מיוחד פה בסעיף הזה? שיש לנו פרמטר, את האות m. אבל אנחנו עובדים כרגיל. דבר ראשון, הוצאת גורם משותף. x, x מינוס m שווה ל-0. הוצאת גורם משותף מחוץ לסוגריים. עכשיו, הגענו לצורה של a כפול b שווה ל-0. או ש-a שווה 0, או שה-b שווה 0. כלומר, במקרה שלנו, או ש-x שווה ל-0, או ש-x מינוס m שווה ל-0. עכשיו תראו, x שווה ל-0, עם זה סיימנו. x מינוס m שווה ל-0, נעביר את ה-m אגף ונקבל x שווה ל-m. זהו. או 0 או m, אלו שני הפתרונות. סיימנו את סעיף ד'. סיימנו את דוגמה 5 למעשה, ונעבור לדוגמה הבאה. תשימו לב, הוספתי פה את הטבלה, את נוסחת השורשים תרגלנו. הוצאת גורם משותף עם הכלל a כפול b שווה 0 תרגלנו, נשאר לנו את ההטלת שורש. אני מוחק את העמוד, נעבור לדוגמה 6, הדוגמה הבאה.